הוספת הנפשה לאובייקט. נניח שהאובייקט שאנחנו רוצים להוסיף לו הנפשה הוא אובייקט מסוג תמונה. נלחץ על הכרטיסייה הנפשות, ובקבוצת הפקודות הנפשות נוכל לבחור הנפשה. נלך להנפשה מותאמת אישית. נבחר אפקט, אוסף אפקט. האפקטים מחולקים לקטגוריות של כניסה, הדגשה, יציאה וכך הלאה. נבחר אפקט של כניסה. האייקונים מראים לנו מה האפקט. אייקון של כוכב עם שובל אחריו אומר שזהו אפקט שמזיז את האובייקט ממקום למקום, והכוכב המנצנץ אומר שזה אפקט שמשאיר את האובייקט במקום, אבל גורם לו לאיזשהו שינוי. נבחר מעופף פנימה. וההגדרות שאנחנו יכולים להוסיף, האם האנימציה תתחיל בעת לחיצת עכבר, או אוטומטית עם הפעלת השיקופית, עם האובייקט הקודם שהונפש או אחריו. כמובן שאם זה אובייקט ראשון, אין משמעות לבחירה עם הקודם או אחרי הקודם. האם הכיוון יהיה מהקצה התחתון, כמו שזה עכשיו, או למשל מימין, או כל כיוון אחר. מהירות, כרגע ההגדרה היא מהיר מאוד, ניתן לשנות את ההגדרה. ניתן להוסיף לאפקט של ההנפשה גם צליל. נפתח פה את הרשימה הנגללת, אפשרויות אפקט, צליל, אישור. אם אנחנו רוצים לשנות את האפקט, יש לנו אפשרות עכשיו לשנות, לבחור אפקט אחר. על מנת להסיר את האפקט, נלחץ על השורה שבה מופיעות ההגדרות של אותו אפקט, ואסר. יש אפשרות גם להוסיף אפקט נוסף. עכשיו התמונה פעילה, אם נוסיף עוד אפקט, למשל של הדגשה. כרגע שני אפקטים מוגדרים על התמונה, קודם הגדל כבץ ואחר כך סיבוב. אם אנחנו רוצים לשנות את הסדר, למשל אנחנו רוצים שהסיבוב יהיה ראשון, נוכל לעשות את זה או על ידי גרירה, או כרגע נשנה את זה שוב כלפי מטה. לכל אחד מהאפקטים יש את ההגדרות המותאמות לו. אם זה אפקט של סיבוב, אז למשל יש הגדרה שנותנת לי להגדיר כמה סיבובים אני רוצה שהאובייקט יעשה. אם אני רוצה שהאפקטים האלה יפעלו אחד אחרי השני אוטומטית, הראשון נניח בעת לחיצה, השני יהיה אחרי הקודם. ואז כשנהיה במצב של הצגת שקופיות, הראשון יחכה ללחיצה, לחצתי, ואז הם מופיעים שניהם ברצף.